הבאים לגמר הריאליטי של מתכת השנה. קבלו בבקשה את מתמודדי הגמר, הזהב והכספי. לכל מתמודד יש את ההזדמנות האחרונה להוכיח מדוע הוא ראוי לזכות בפרס מתכת השנה. קבלו בבקשה את הזהב. שלום, שמי זהב ואני אשמח לספר לכם את שימושי העיקריים. יתרון מספר 1, אני תורם רבות לרפואה בכך שיש הרבה תרופות המיוצרות מזהב. בנוסף, הרבה מבני האדם אוהבים אותי בגלל שאני יפה ואני נמצא בתכשיטים שלהם. אני מוליך חום וחשמל מעולה, אשמח אם תבחרו בי כי אני חושב שהגיע לי. קבלו בבקשה את הכספי. שלום, שמי כספי, ואני מתכת מאוד מיוחדת, מכיוון שאני המתכת היחידה שהיא נוזלת בטמפרטורת החדר. לי יש יתרונות רבים, לדוגמה, משתמשים בי במכשירי חשמל, מכיוון שאני מוליך חשמל טוב, ובמד חום יש לי התפשטות טרמית גבוהה. תודה. הצביעו והשפיעו, המספר 2828. למתכת שאתם חושבים שמגיע לה לזכות. ביי.